احنا زي ما طبعتنا كنا بس نقتل يعني فمش مهمتنا الخطا مهمتنا القتل شو اقول لكم بدكم تقتل كل واحد كل اللي بتشوف بتشوفوا بتقتلوه ورجع بعدين ما في فرق بين رجال نسوان اولاد الكل وصلنا كفاعز عند السيارات نزلنا مرقنا اول بيت اول بيت يعني مرقنا عليه فتشنا فيش في شيء في حمزه زال حارق الاوضه اللي برا ولعها تمام ولعها اللي هو بعديها طلع زلمه من جنان الورا مع غربيش شافوا ابو احمد وحمزه طخوا عليه قتلوه فنروحنا على البيت الثاني اوضه في البيت اوضه النوم ولعتها طلعنا على البيت الثالث البيت الثالث كان في مرة قتلها حمزة طخة ساعتها قعدنا ببيت تقريبا من ساعة ونص جبنا لابتوب فتحنا اخبار قعدنا فيه من ساعة لساعة ونص ساعتها جو ثلاثة علينا ثلاث مستوطنين صرنا نطخ على بعض اشتباك انا طخت واحد خبينا من ساعة ونص ساعتين انا تحت لذاك بعدين مرقنا في بيت جنبينا كان من الشباك مرقنا فيه قعدنا في الأوضة وكنا طمع وشربنا مية قعدنا بعدين وقفنا سمع صوت صغار طخ شو الصوت سمعته؟ صوتنا تمتم صغار واللي مش عارف شو وتحرش في بيت احنا تقدر سمعني عشان افهم؟ عيط ولد صغير ولد صغير زي هيك كأنه ايش؟ سوي انت؟ ولد بعيط اوكي طخيت انا وطخ احمد ابو كمال طخينا على الباب لحد ما بعدين بطلنا نسمع صوت بعد يجي الجيش علينا اشتبكنا مع الجيش يعني بطلتوا تسمعوا الصوت معناته ايش وصار ماتوا بعدين اجي الجيش واشتبكنا معه اشتبكنا تقريبا مع اقمت 10 دقائق بعدين شو الفرق بينكم وبين داعش شو الفيديوهات انا امام من داعش فاني المحاكي ابوك امك كنوا فخورين بفعل زي هيك انا اهلي بعوشني بحماس أهلي بعرفوش عن أبويا اللي قلت لي شوفني اللي يطخني اللي يقتلني أبويا اللي يشوف ليش؟ عشان عملت لأمين هاد أقفيوت الصوت شو متغيرت أما أساس فاي ومتغيرت كيلو את يوم האתמול כאילו זה היה כן, כמו איזה טיול. יום רגיל כזה. בחקירה של המחבלים האלה אין, אני מניחה, לא הבעת חרטה ולא שום דבר בסגנון הזה. לא שאני יודע שהביאו חרטה, הוא בשונה מאלה שאנחנו נתקלים בהם בעזה, נכנע. אני חייב להגיד שבקרבות כרגע בעזה אין אירועים של קנייה. הם נלחמים עד המוות, הם נלחמים עד טיפת הדם האחרונה, הם לא מרימים ידיים בשום שלב, וגם במקומות שבהם ראינו את צהל מבקיע מתחמים גדודיים ומפרק את הגדוד שלהם, אף אחד לא נכנע. אלון, אבל איך את עכשיו לא יוצאות תמונות של צהל, של מחבלים הרוגים, כמויות, אנחנו הורגים שם לפי תיאורי צהל? מאות. מאות מחבלים? זה ברור שזה נכס כרגע, בעיקר מול החברה הישראלית. קיבלתי תמונות כאלה, לא שיתפתי אותן, לא של מסות, אלא פה אחד, שם אחד, פה אחד, שם אחד. אני חושב שאין כוונה בצהל לתעד גוויות של אויב, אבל אני כן חושב שבצהל מאוד מחפשים תמונות שיעבירו לעורף הישראלי את העובדה שהם נפגעים, ובסוף אני מקווה גם שהם יקנו. לנוכח העובדה שחמאס... בניגוד האויבים שלנו שהפיצו את התמונות, בחשבונות... שמה? זאת שמחבלים בפלנלית עם הזיכונים שהשתמשו בהם הרבה בעבר. אפקט. אז אני אגיד לך ככה, ועוד שחמאס לא מדווח. מי שתכנן את המבצע הזה, תת-אלוף במילואים צ'יקו תמיר, אחד מהמח"טים של חומת מגן. בחומת מגן, מחנה פליטים טולקרים לפני חומת מגן, הוא מצליח להביא לקניית המחנה וליציאה של כל החמושים עם ידיים למעלה. וברגע הזה הייתה שבירה תודעתית, גם אצל הפלסטינים וגם אצל הישראלים, כשאנחנו הבנו שאפשר להכניע אותם, והם הבינו שאנחנו חזקים מהם. אני חושב שכל הצבא, ואני גם בכל השיחות שעם המפקדים אומר את זה, מבין את הצורך שהעורף הישראלי יראה את התמונות האלה, ויראה שאנחנו מנצחים. זה אפקט עצום על החברה, בחברה הפלסטינית, לפחות ברצועת עזה, שהם יראו את הדברים הללו, כי גם חמאס לא מדווח, וגם אתה מראה שזה אכן קורה, ותדעי שהם יחסים אמינות לנו, לתקשורת הישראלית אותנו, הם יודעים שחמאס... אבל עד כמה אתה בכלל יכול לייחס אמינות למחבל הזה? למחבל בחקירה? הוא מתאר את המעשים, אבל בכל מה שקשור נגיד למשפחה שלו, שיחסו עליו מאוד אם הם יגלו שהוא בחמאס. בוא נאמר, ישבתי פעם בחקירות, ואני יכול לומר לך,
לשכוח שהם לפעמים, כשהם כבר מבינים שאין, זה כבר, הוא ברור לו שהוא לא יחזור, אז הוא מספר דברים שעדיין יכולים לעזור ואיכשהו להוציא אותו בסדר. לא מאמין לו. אני לא מאמין לדבר הזה. מה שאני כן יכול לומר לך, מהחקירה הזו שאני רואה, את העניין הרגיל. כי פה, מה זה? זה אחד שכנראה גדל ולמד במערכת החינוך החמאסית, שחמאס שואלת על רצועת עזה. הוא בעצם ספג שנאה כזו, שזה נותן לו לעשות את המעשים האלה ולא להבין כמה רוע יש במעשים. אבל בניגוד למה שהוא אומר, היינו בהרבה מקומות שהם צוידו בפקודות להיות ברוטלים כמה שיותר, להפגין אכזריות, להתעלל מתוך רצון להפחיד את חיילי צה"ל מלהיכנס לתוך רצועת עזה. כלומר, שהתמונות ייצרו כזאת טראומה בתודעה הישראלית, שצה"ל יפחד להיכנס ולהילחם בהם בעזה.